עושה חשבון לבני אדם. אני לא עושה חשבון לאף אחד. אני הולך עם האמת שלי עד הסוף, כי זו האמת. אנחנו הולכים לקראת מתן תורה. יש יהודים שאפילו לא מבינים. רבותיי, זה להתבייש. זה להתבייש. זו גאווה. אני גאה שאני מכיר את החגים שלי. בושה וכלימה שיש ילד שיודע מה זה קריסמס. ילד יהודי יודע מה זה קריסמס. הוא יודע מה זה, מי זה סנטה קלאוס, והוא גם חכה לו בלילה שבוע יביא לו סוכריה. אתם מבינים? אבל תשאל אותו מה זה חג שבועות, סיפרתי לכם את זה עשרות פעמים, הגעתי פעם במוצאי שבת אחד, הזמינו אותי לדבר בחוב הגלגל ברמת גן. הגעתי. אבל אני מגיע, איזה 40-50 נערים, לא זוכר כמה היה שם, הרבה. 50-60 חבר'ה, צעירים, גיל העשרה. אתם יודעים, 15, 17, 18. נהם, חבר'ה, איזה חג מתקרב. אמרו לי שבועות, אמרתי יפה, מה קיבלנו בחג שבועות? אתם מאמינים לי? ילדים שלומדים בתיכונים, בלא יודע מה, עושים מבחני בגרות, יש להם גם פיצעי בגרות. חבר'ה, מה קיבלנו בחג שבועות? מה, קיבלנו משהו? לא יודע, אני לא קיבלתי כלום. לא קיבלת? מה הביאו לך? לא. מה קיבלנו בחג שבועות? אז אחד אומר לי, אמרתי לו מה? המדינה, המדינה. איזה מדינה בראשך? מדינה בשבועות? מה זה חג שבועות? מה עושים בשבועות? אחד אומר לי, משפריצים מים. אוכלים גבינה. אף אחד לא ערני למציאות, אף אחד לא מבין על מה אני מדבר. חבר'ה, קיבלנו משהו, משהו גדול, משהו... לא יודע, אף אחד לא ידע. אמרתי להם, קיבלנו תורה. מה, באמת? זה היה ב... מה, זה שבוע? לא ידענו. אחד לא ידע להגיד שזה חג מתן תורה. שאל ילד מה זה קריסמס, מתי זה חל, מה זה אומר, של מי זה החג, מה שמים, הוא מספר לך על עץ שוח, הוא מספר לך על הכל. איך מקשטים, הכל הוא יודע. החג שלנו, שביום הזה נהיינו לעם, שאינם ישראל לאומה אלא בתורותיה, את זה הוא לא יודע. אתם מבינים כמה אנחנו במצב עצוב ועגום? ויגבה ליבו בדרכי השם.